היי, כאן שוב סרגי צ'נק בבילון המובילים. אתם בטח זוכרים שבגרמניה יש מונח WEG, VEG. זה כמו התאחדות או עמותה של בעלי הדירות. גם אתם יודעים שלכל בניין בגרמניה יש חברת ניהול מתוקף החוק, Hausverwaltung. גם אתם בטח יודעים שלפחות פעם בשנה בעלי הדירות חייבים להתאסף. עכשיו, לבקש את הפגישה, את האסיפה, יכולה גם חברת הניהול, גם כל אחד מהבעלים, אבל מי שיוזם את הפגישה, זו חברת הניהול, Hausverwaltung. אז יש לי חדשה. יש החלטה של בית משפט הפדרלי בגרמניה, שמעכשיו בית משפט קבע שאם כל 100% של בעלי הדירות התווספו וקיבלו החלטה בכתב עם ההצבעה ללא השתתפות של חברת הניהול, החלטה הזו תהיה מחייבת את כולם, גם את חברת הניהול. מה אפשר להחליט? כן שיפוץ, לא שיפוץ. כן ספק זה או לא ספק זה. קופת השיפוצים העתידיים, להגדיל, להקטין. לתבוע מישהו, לא לתבוע מישהו. לפטר חברת ניהול, למיין חברת הניהול חדשה, וכל שאלה אחרת שקשורה בניהול הבניין. כלומר, אתם יכולים להתאסף איפה שאתם רוצים, גם בארץ, 100% של כל בעלי הדירות, להצביע, לרשום בכתב, וזה מחייב את כולם. תנו לייקים, תשתפו את הידיעה, תירשמו לערוץ. תודה רבה, סרגי צ'נק, ברלין המובילן. ביי.